אני מצפה שבכל רגע מישהו יזרוק פה רימון גז מדמיע, מפני שאני לא מתאר לעצמי את יעקב מנור בלי גז מדמיע. אני ראיתי אותו כל כך הרבה פעמים עולה מתוך ענן שגז מדמיע, שקשה לי להכיר אותו בלי זה. יעקב הוא הקמבץ, קצין המבצעים שמחנה השלום. אני לא יודע כמה עשרות הפגנות השתתפתי בהן על פי קריאתו, וכשאני וחבריי, חבריי ואני, מפני שכאשר יעקב מנור קורא, לא אומרים לא. אי אפשר להגיד לא ליעקב מנור. זה אחת ממעלותיו הגדולות. המעלה השנייה שאני מעריך אותה מאוד מאוד, זה היכולת שלו לאחד קבוצות שונות, להביא קבוצות שונות לשתף פעולה בפעולה, במסיק זיתים, בהפגנה, בבניין בתים שנהרסו, וכל הפעולות האלה שעשינו בהן, לא די ולא יותר. אולי זה רגע טוב לעשות בקיצור נמרץ חשבון נפש. האם אנחנו הפסדנו במערכה או שניצחנו במערכה? זה תלוי בטווח הזמן. אני חושב שאנחנו, המחנה הזה, אני גם כן חשבתי שיהיה פה מניין, ולמרות חולדאי, יש לנו התכנסות לא קטנה. אינני יודע כמה תנועות שלום יש בארץ כרגע. אני משער שזה משהו כמו 100. אבל האם אנחנו ממצים את הכוח הלא קטן שיש לנו ביחד? האם חוץ מזה שכל אחת עושה בפינה שלה את המקסימום, לא דרוש שתהיה תנועה אחת גדולה שתכלול את כולם ותאגד אותנו, את היד הזאת לאגרוף, ואת הפעולה שלנו לפעולה פוליטית רבת משמעות, או שאנחנו אשמים בעצמנו בכך שהמדינה הזאת שוקעת בביצה של פשיזם. אני אומר את זה כמזון למחשבה. אני לא מטיף בשער, אין לי תוכנית סדורה איך לעשות את זה, אבל אני חושב שאם אנחנו נחליט, כמו שאנחנו יושבים פה ביחד, שאנחנו נקבץ את כל הכוחות שלנו למכשיר מאבק אחד גדול נוסף על העבודה שכל אחת מהארגונים שלנו עושה לחוד, אני חושב שזה מזון למחשבה שהייתי רוצה שתיקחו הביתה ותחשבו עליה. הפגנות חשובות. הפגנות של יחיד והפגנות של רבים. על ההפגנות של יחיד, על שדובר עליה קודם, על הסירוב לשרת, אני לעתים קרובות מאוד הייתי מזמין את ישעיהו ליבוביץ' לאספות, לנאום באספות,
גם באולם הזה, והוא מעולם לא סירב, אף לא פעם אחת. אבל הוא עם תנאי. אני אדבר על הסירוב, ולא על שום דבר אחר. בשבילו, בעיניו, הסירוב היה האלף והתף של המאבק על השלום. הסירוב, העמידה הזאת של היחיד שמחליט בשביל עצמו, לא מקבל פקודות והנחיות מאף אחד, אלא אומר, אני לא משתתף בזה מכאן והלאה. העמידה המוסרית הזאת, ליבוביץ' ימין שהיא תכריע את הקף. אולי זה הייתה די אופטימי, אולי לא מספיק העמידה הזאת, אבל היא בוודאי מרכיב חשוב בעמידה המוסרית של המחנה שלנו, מפני שהסירוב זה דבר שהאדם עושה בכוחות עצמו. זה לא שורה, זה לא יחידה גדולה צועדת קדימה, זה אני אישית, בשביל עצמי, מחליט. אני לא עושה. אני לא אשתתף בירידה הזאת, בשקיעה הזאת של המדינה שהקמנו, בני הדור שלי יכולים להגיד הקמנו, והיא מדדרת לתהומות שלא חלמנו עליהן. יש פחדים פה, אני חושב שקרובים לגיל שלי, קרובים וקרובות, ואני אשאל אותם שאלה פשוטה, האם אתה, את, ב-1949, האמנתם שהמדינה תראה כפי שהיא נראית היום? לא שהייתה מדינה אידיאלית, אני לא מאלה ש... אכולי נוסטלגיה וחושבים הכל היה נהדר, ורק כאשר הליכוד הגיע לשלטון זה התחיל להידרדר. נזכור גם דברים שהיו לפני כן, הממשל הצבאי 17 שנה והרבה דברים מסוג זה, אבל אין ספק שהיום הגלישה הפכה להידרדרות, ואני מעריץ את יש גבול, ואני מעריץ את בעלי הפרס של היום, ביניהם הבן של החתן, יותר נכון, של אדם ששיתפתי איתו פעולה והרצתי אותו מאוד, מתי פלד. אבל קודם כל, את יעקב מנור, אדם שעשרות, אולי מאות פעמים, הלך לפנינו, הוביל אותנו, גרם לנו ליהנות מהנוף כשהשגנו זיתים, או לפעילות גופנית שקמנו בתים, להליכה אינסופית בשדות של ארץ ישראל פלסטין. ואני, אמרו לי 10 דקות, ייתכן שזה כבר דקה יותר מדי. אני רוצה לאחל לעצמנו, וקודם כל ליעקב מנור, שנמשיך ונמשיך ונמשיך עד שננצח. אני אדם אופטימי, אפילו הספר שלי נקרא כך. אני מאמין שאנחנו יכולים לנצח. אני מאמין שזה תלוי במידה רבה מאוד בנו. אני מאמין שאנחנו צריכים לעצור, לחשוב
ולהתחיל מחדש, להודות בשגיאות שלנו, להודות בכישלונותינו, ולומר לעצמנו מהיום מתחיל ההמשך של המאבק שלנו, והמאבק לא ייגמר אלא ביום שבו ייגמר הכיבוש.